היום אחר הצהריים אירע פיגוע דקירה סמוך לאבני חפץ שבשומרון. המחבל נוטרל, אין נפגעים לכוחותינו. על קו הטלפון נמצא איתנו קובי פינקלר, פרשן צבאי ברדיו קול חי. שלום, לילה טוב, קובי. שלום, לילה טוב. כן, אתה עם הפרטים בעניין הזה. רואים על אירוע שמתרחש אחר צהריים, כפי שאמרת, בצורה נכונה, כאשר פלסטיני מתקרב בצורה מחשידה, כאשר בידו סכין לעבר כוח של יחידת המעברים שמאבטחת את המעבר הזה, מעבר תאנים. יפה עשו אנשי המנהלת שקראו לכל המעברים בשמות עבריים. כאשר הם מבחינים שהוא שועט לעברם, הוא מסכן אותם, הם יורים לעברו לעבר פלג גופו התחתון. למעשה לאחר מכן מתברר שמספר כלים גם פוגעים בביתנו. הוא מועבר לטיפול בבית חולים, הוא נמצא כרגע בטיפול בבית חולים. ברוך השם למאבטחים ולכל הכוחות שנמצאים שם במקום הזה, אין נפגעים בקרבם. וסך הכל אפשר לסכם את היממה האחרונה הזאת ביהודה ושומרון בכללותה, גם באזור רצועת עזה, עם מספר מועט ביותר של פעילות חבלנית. צה"ל נערך לכך מבעוד מועד, ואם אפשר לסכם לפחות את שתי היממות הראשונות של חול המועד ותוספת לשבת שהייתה סביב רצועת עזה, בצה"ל ובמערכת הביטחון רושמים הערב הזה בהחלט סיפוק מההיערכות הנכונה, ממיעוט המפגעים בקרב כל הזירות, גם בזירה הפלסטינית, כי גם על זה מסתכלים בסופו של דבר, כן. וברור שבקרב חיילי צה"ל. כן, נקודה נוספת איתך קובי, שוב ניסיון חדירה היום, שלושה פלסטינים חדרו את גדר הרצועה. נכון, צריך לומר את זה ביושר ובחנות. למעשה, כל הזמן, כל יום, לפחות 3-4 פעמים בשבוע, יש גם כאלה שבועות שהיו 5 ניסיונות בשבוע לחדור את הגדר, לעבור לשטח הישראלי, אבל זה רובם כאלה שמחפשים פרשות להיות בכלא הישראלי. הם טוענים בכל החקירות שלהם, וראיתי לא אחת ולא שתיים דוחות של שירות הביטחון כללי ושל החקירות שלהם, הם מעדיפים להיות בכלא הישראלי ולא להיות בחיים בעזה. הם מגיעים לתוך השטח הישראלי תוך שניות אחדות, עטים עליהם כוחות צהל, הם מועברים לחקירת שירות הביטחון הכללי תחילה, לאחר מכן למתקני כליאה כאלו ואחרים. שוב, לא מדובר פה במישהו שפגע בגדר או פגע במתקנים את צהל, למרות שגם את זה ראינו בשבוע שעבר. ואגב, גם בחקירה של שלושת המחבלים שחצו בשבוע שעבר את הגדר, עם הרימונים בידיהם ועם הסכינים בידיהם, ועשו את דרכם ברגל כ-20 קילומטר מעט לכיוון צאלים, גם בחקירה שלהם מתבררת העובדה הזאת שהם פשוט רצו לשהות בישראל. למה הם לקחו רימונים? כי הם לא רצו שבני משפחותיהם מבעזה, ברפיח, בח'אן יונס, באזורים הנרחבים הללו ברצועת עזה, ייפגעו, ולכן הם כביכול באים עם סכינים, במקרה הזה עם רימונים, ואומרים, כן. אנחנו ניסינו לעשות פיגוע, בסופו של דבר נתפסנו. כן, בהחלט מדובר במחדל רציני. קובי פינקלר, תודה רבה לך. תודה. לילה טוב.